פה תשמרו עליו. הייתי בצבא, ברק התקשר אליי. ברק התקשר אליי, הייתי קצינה בדובר צה"ל. התקשר אליי. וזה מעניין, כי באותו רגע ממש תפקדתי כמו אוטומט. אמרתי לו, אל תדאג, אני אגיע בכוחות עצמי, אל תבוא. כי היה גם נהג, אין בעיה. אז, ואני זוכרת עוד שמישה ארץ היה אז ראש הוועד, קוראים לזה, ועדת חוץ וביטחון, הייתי צריכה לתאם לו איזה משהו, איזה טיסה לצפון, ואני זוכרת עוד שמי הלך לטלפון שלו, עוד עשיתי את זה. זאת עוד עשיתי את הפעולה הזאת, הייתי לבד, זה היה ערב. היה שש אולי בערב, אני כבר לא זוכרת, אבל זה היה, אני הייתי לבד. הייתי קצינה יחידה שמה. ואז הלכתי, הייתה במשרד, כמה משרדים ממני, הייתה בחורה או קצינה אחרת, ושאחר כך הייתה ראשה כנפגעים. וניגשתי אליה וסיפרתי לה, ואמרתי לה מה קרה, ואמרתי לה, אני לוקחת את הנהג. היא אמרה, כן, כן, קחי את הנהג, אני אסגור, אני... וזהו, ונסעתי הביתה, אבל לא קלטתי. רק שבאתי הביתה, אבא שלי יצא, נכון? אבא שלי יצא החוצה, הוא חיבק אותי. והקטע של שניות לפני שהוא נהרג, ישבנו, ירדנו בתוך בינג'בל, יישובים עלתה לוחמים מאחור, ושי בתחושה של סרט. היו המון יריות מסביב, אנחנו הרינו לכל הכיוונים, היה מאוד צפוף על הנגמש, ואני באיזשהו שלב אמרתי, שי, תשמע, אני יורד למטה, מפחיד למעלה. ושי, בהומור, אני לא יודע מאיפה היה לו את זה, אמר לי, השתגעת, אז שיקגו פה. תסתכל מהסרט, אנחנו בסרט. מה שאני זוכר, פיצוץ מאוד חזק, המבט שלו שמסתכל וכאילו אומר, מוטי, מה קורה איתי? מה... למה אני לא יכול ל... למה אני שוכב? למה... מה קורה? זאת אומרת, כאילו שהוא ניסה להביא לך איזשהו... תחושה של... הוא היה נורא מבועל כזה, אתה רואה העיניים נורא מבועלות, מסתכל, כאילו יודע מה קורה, לא מבין מה קורה. וראיתי מישהו שאת אומרת, הספיקו לחסות אותו, היה ככה חצי מכוסה, ואמרתי, טוב, עוד אחד, אבל לא חשבתי שזה שי, ידעתי שזה המעיל של שי, או המעיל היה לי מוכר, אבל לא ידעתי מה, גם אתה רואה את זה ואתה עובר הלאה, כי אין זמן. אין זמן כיורים. וחלמתי שאני רואה שורות שורות של אלונקות, היו שם גם אזרחים, אבל גם ילדים, גם אזרחים, אנשים שכבו על אלונקות, ונכנסתי וחיפשתי אותו, והייתי מדהים. הייתי בצבא ובאתי, ומצאתי אותו, והלכתי אליו לאלונקה, והיה רזה, שכב שם, ואמרתי לו, באתי להציל אותך, והוא אמר לי, את לא יכולה להציל אותי. יום השישי, ויחול השמיים בארץ, עוצמם, על אלוהים ביום השביעי מלאכה אשר עשה, ויסבור ביום השביעי מקום אשר עשה, ויברך אלוהים ביום השביעי מלאכה אשר עשה. כאילו, מעניין אותי לדעת מאיך דווקא הוא החליט שהצנחנים זה מה שמתאים לו, מה משך אותו, מה משך אותו בדיוק לצנחנים. אני רוצה שתספר לי, איך אתה מרגיש עם זה, אם אתה חושב שלאן שהוא הגיע זה בזכותך או בגללך. אני שאלה קשה אם אתה מרגיש שם. לא, אני חושב ששי בגדול עשה מה שהוא רוצה. אם הוא למד ממני או מההורים או מישהו אחר, הוא למד מה שהוא רוצה. ואת כל הדברים שהוא עשה, הוא עשה בעצמו, וניתן לעצמו את החיים כמו שהוא רצה. היה מאוד עצמאי. היה עצמאי מאוד מההתחלה, לא היה תלוי באף אחד, לא עשה חשבון, לא לסבא וסבתא, לא לי, לא לאף אחד בחיים שלו. זה בדיוק מה שהוא רוצה לעשות. שי, אני יכולה להגיד לך, צריכים לדעת שיש לבני אדם בחירה חופשית, ובסך הכל הם עושים מה שהם רוצים.
זה בדיוק כמו שאני היום אומרת לעצמי, להגיד לך שאני לא רוצה שתלך לצנחנים. אתה הרי יודע עמוק בלב את זה. מצד שני, אף אחד מאיתנו לא יבחר לך את הדרך. ההלוויה, אני בכלל לא הלכתי להלוויה. אני זוכרת שחזרתי ודפנה שילוני באה ואמרה לי שהייתה הלוויה גדולה והיו חיילים וכל החיילים ברחו. הייתה התלבטות והייתה החלטה פה בבית. אני הייתי בטוחה שאתה אינפלווה. לא, אני לא הייתה. מה מידע? מה מידע? רק זוכר שביקשתי לצאת להלוויה והם לא נתנו לי, שיחקו אותה. שאנחנו בכוננות לצפון, אמרתי, אני אגיע לפניכם לצפון, אין בעיה. אבל אף אחד לא יוצא, ולמחרת, בצהריים, פתאום נעלמו גננים, התברר לי שהם כן יצאו הביתה. אני לא יכולה לעבור פה מבלי להסתכל על, על בית הקברות, כן, ואני כל פעם אומרת לעצמי, אני צריכה יום אחד בשביל להיכנס, ואני ממש, ואני לא צריך לעשות, ואני עוברת פה באמת די הרבה. ואין פעם שאני אומרת, אולי הפעם אני אכנס, ותמיד יש לי תירוצים של לוז צפוף ומחכים לי וזה, ואני צריכה להתחמק בעניין הזה, ואני עוברת את זה עוד פעם. אני אעשה את זה פעם. המפגש הזה, לפחות לגביי, הצריך אותי, הביא אותי לשבת ולדבר עליו. הביא אותי לשבת ולחשוב עליו, כי הוא קיים, והוא ישנו, והוא מחייך, והוא צוחק, והוא פרח, והוא עם כפכפים. אבל המפגש הזה הביא אותי, בעצם מדבר, אני עם אסנת חודש ימים, אנחנו מדברות על שי. אני לא זוכר אותו דווקא ביום הזיכרון, או דווקא ביום של ההזכרה שלו. אני לא מגיע אליי מהזכרה. לא שלו ולא של רמי ולא של החברים. אני מגיע מתי שאני מרגיש צורך במשך השנה. לא תמיד יודעים על זה. הילד הבינוני שלי קוראים לו דור. קיצור של דורון, לזכרו של שי. היינו ילדים ונדרנו נדרים, ושהוא נולד כבן שני, אז אני ואשתי התלבטנו, וזכרתי שחשבנו ואמרתי ששי זה יהיה חזק מדי עבורי, החלטנו לקרוא לו דור, ואני חושב שאתם... אתם כמעט הראשונים שאני משתף אתכם בעניין הזה. כשניב נולד, רציתי לקרוא לו שי. דחקנו את זה. וכשגיא נולד, אז כבר ממש החלטתי שזה יהיה שי. אבל עקב איזה כתבה שהייתה נבואות שמגשימות עצמן, וכאלה הייתה באותה תקופה בסדרת כתבות במעריב. שזה נקרא על שם זה, וסופו כך נקטפתי מחרדה, ואמרתי, אני לא יכולה לקרוא לשיים. תראי, היום הבן הגדול של דניאל הוא בן 13. אנחנו מדברים כבר 20 שנה, והוא לא נולד אז, אבל כשהוא הגיע לגיל, כשהוא בא אליי ואמר לי בכיתה, נדמה לי א' או ב' או משהו, שיום הזיכרון, הולכים, יש טקס בבית ספר, אמרתי, עזוב, תבוא איתי, אני אקח אותך לדבר האמיתי. אתה לא צריך ללכת לטקס בבית ספר, שיעמדו שם וישירו, זה 100%, טוב שעושים את זה, שהמשיכו בצורה יותר רצינית אפילו, אבל אמרתי לו, הצעתי לו, לא כפיתי, אמרתי לו, שמע, אתה רוצה בו. בהתחלה הוא כמובן לא ידע מה אני מדבר בכלל, אני לא יודע בן כמה הוא היה, אבל הוא בא, וגם שנה אחרי זה גם כן, לא שאלתי שום דבר, כלומר לא לחצתי, אמרתי, שמע, הולכים, אמרתי, שמע, ביום אני הולך לשי, אתה בא, אמר לי, בטח, מה, גם לא הולכת לבית ספר, זה בכלל יתרון, ומאז הם, זה כבר עניין של ברור, הם באים.